יאללה, בואו נתחיל תקתק, יש לנו עכשיו את השיר לדעתי. השמוע. בעם בשנה, בערבה הבוכיה, הם מתכנסים מכדי לקבוע מי נשאר. מסקנות הם מפריחים כבלונים שחורים, כי כך ברגע של חולשה אולי מכורח השעה הסתננה להם רוח, שאיך נקרא לה רוח שטות. תביאו פירות, הם צרחו עוד כמה פתאום. יאללה, מה קורה? ואת הווליום הם הרימו עד בלי סוף.
זה הטק, לדעתי זה הטק.